ערב טוב, ברוכים הבאים לערב מתעניינים בתארים מתקדמים בפקולטה להנדסת אווירונוטיקה וחלל. שמי דניאל הרווה, אני סגן דיקן לתארים מתקדמים בפקולטה, ואיתי במרחק סושיאל דיסטנסינג נאות נמצא הדיקן, פרופסור טל שימה. טל, בבקשה. היי דניאלה, שלום לכולם, ברוכים הבאים ליום מתעניינים שלנו בתארים מתקדמים. גם דניאלה, גם אני למדנו בפקולטה, עשינו את התארים המתקדמים שלנו בפקולטה. היא פקולטה חמה, פתוחה, הדלתות שכולנו פתוחות בפניכם. אנחנו נשמח שתבואו לעשות את התואר המתקדם שלכם אצלנו, אצל מיטב החוקרים שקיימים אצלנו ושהם מיטב החוקרים בתחומם בעולם. אז תבואו אלינו, תבואו להתעניין, תבואו לשאול שאלות ותצטרפו לחבורה הנפלאה שלנו. בהצלחה. תודה דניאלה. תודה רבה טל. אז לפני שאנחנו מתחילים, מה אנחנו הולכים לעשות הערב, אני אדבר איתכם על הקבלה לפקולטה, על הפקולטה, על הלימודים בפקולטה. בהמשך יש לנו 5 חברי סגל, חברי הסגל הצעירים שיציגו קצת מהמחקרים שנעשים בפקולטה. בהמשך יהיה לנו פאנל עם 3 משתלמים ועם רכזת תארים מתקדמים, וכולנו נענה לשאלות שלכם, כולנו נשאר פה כמה שצריך לענות לכל מה שתרצו לשמוע. 2 דברים לפני שאנחנו מתחילים, מי שנמצא איתנו בזום, בבקשה לכבות את המיקרופונים, ושאלות, אם יש לכם שאלות שעולות תוך כדי ולא עניתי עליהם, תרשמו לנו בצ'אט, אנחנו פה בשביל לאסוף אותם, אנחנו נענה על כולן. אז התחלנו, in a nutshell, על הפקולטה. הפקולטה שלנו היא הפקולטה היחידה בארץ מסוגה, היחידה בארץ שבה אתם יכולים ללמוד לתואר גבוה בהנדסת אווירונוטיקה וחלל. אנחנו מתמקדים בהכשרת מנהיגות מדעית וטכנולוגית וקידום המחקר והתעשייה בארץ בתחום התעופה והחלל. כמה דברים על הפקולטה? 28 חברי סגל, באוסף רחב מאוד של תחומי מחקר שאני אזכיר בקיצור בהמשך. מצוינות מדעית. קשה אולי לראות, אבל התמונה שנמצאת בקטן היא תמונה של דירוג שנחאי, דירוג האוניברסיטאות בעולם. תחפשו שם בקטן את דגל ישראל. אנחנו במקום 16. הפקולטה שלנו היא במקום 16 בעולם, בפרמטרים מחקריים שהם מאוד רלוונטיים למי שחושב לעשות תואר גבוה, כמו פרסומים בתקופונים המובילים בתחום שלנו. הפקולטה היא קטנה, דיקן הזכיר, יש לנו 140 משתלמים לתארים גבוהים סך הכל, פנימיים וחיצוניים. זה מתבטא ביחס אישי לכל סטודנט, של הצוות, של רכזת תארים מתקדמים, של המנחים, של כולנו, ובכלל בהרגשה משפחתית ו... ממין חדווה כזאת להיות חלק מהדבר הזה של אווירונוטיקה וחלל. יש לנו מעבדות מחקר מתקדמות ומחקרים בתחומים רבים, בואו נדבר קצת עליהם. אוקיי, אז תחומי המחקר בפקולטה. אווירודינמיקה, אווירואקוסטיקה, נשמע על זה קצת היום, אסטרונוטיקה וחלל, תחומי ההנחיה, ניווט, בקרה, מערכות אוטונומיות, הנאה והמרת אנרגיה, מנועים, מנועי סילון, הנאה רקטית, מנועי פלזמה, מבנים וחומרים, טכן והנדסת מערכות ונושאים בינתחומיים. לדוגמה, נושא המחקר שלי, תחום המחקר שלי הוא אווירואלסטיות, התחום שמשלב תופעות שקורות כשכוחות אווירודינמיים פועלים על מבנה מטוס שהוא גמיש, אלסטי. המשמעות של המגוון הזה היא שכל אחד יכול למצוא משהו שהוא יהיה סופר מרתק עבורו להשתלמות לתואר גבוה. המשמעות הנוספת של תחומי המחקר הרבים היא שאנחנו פתוחים מאוד לקלוט משתלמים שהם לאו דווקא בוגרי אווירונוטיקה. יכולים למצוא מקום אצלנו משתלמים בוגרי הנדסת מכונות, הנדסה אזרחית, כאלו שיש להם רקע במבנים, בוגרי פיזיקה, בוגרי מדעי המחשב, בוגרי חשמל וכו' וכו'. ממש יש אצלנו היצע לכל אחד. אנחנו מאוד גאים בבוגרים שלנו שנמצאים בחזית של התעשייה ובחזית המדעית. לאן הולכים הבוגרים שלנו אחרי שהם מסיימים את התארים הגבוהים? דוגמאות ספורות שהבאנו פה. חברות הייטק, כן, יש הייטק באווירונוטיקה וחברות הזנק. בתור דוגמה קטנה שמנו פה את אביישן. אביישן, חברה צעירה יחסית שמפתחת
האמת שהיא כבר בשלבי ניסוי של מטוס נוסעים חשמלי. ומובילאי, אני לא חושבת שצריך לספר למישהו על מובילאי, יש בוגרים שלנו גם שם. עיקר הבוגרים שלנו הולכים לתעשיות הביטחוניות. יש את התעשיות הגדולות, שהן התעשייה האווירית, אלביט, רפאל, שם רוב הבוגרים שלנו נמצאים. יש את התעשיות הקטנות שמתעסקות גם בכלי טייס, אבל גם בציוד נלווה, מצלמות, מתעדים. העתודאים מוצאים את המקום שלהם בעיקר בחיל אוויר, אבל גם בחילות אחרים. תתפלו, אבל יש הרבה תעסוקה בתחום החלל, הרבה ביחס לגודל של המדינה שלנו, אז כמה חברות שמופיעות כאן, SpaceIL עם פרויקט בראשית, שוודאי כולכם שמעתם עליהם, אבל יש גם אחרות. וכמובן, חלק מהבוגרים שלנו, לשמחתנו הרבה, נשארים ועושים מחקר, נשארים באקדמיה. מה שאתם יכולים לראות בפאי צ'ארט, זה את החלוקה של איפה אני אגיד שזו, החלוקה הזו היא מתוך סקר בוגרים שערכנו לפני שנה. שאלנו את הבוגרים המשתלמים שלנו איפה הם נמצאים היום. אז אתם יכולים לראות בערך 60% בתעשיות הביטחוניות, 17% בצהל, 10% בסטארט-אפ, 10% באקדמיה ו-10% במגזר הציבורי ובמקומות אחרים. אוקיי, בואו נדבר על, שכנעתי אתכם שאתם רוצים להתקבל. בואו נדבר על מה אתם יכולים ללמוד אצלנו ומה הם תנאי הקבלה. אני אתחיל מצד שמאל, לימודי מגיסטר. אני מניחה שרובכם כאן מתעניינים בלימודי מגיסטר. אנחנו מדברים על האפשרות למגיסטר עם מחקר שמסתיים בחיבור, נקרא מגיסטר עם תזה, אנחנו תכף נפרוט את זה. ובשביל להתקבל למגיסטר עם תזה, אתם צריכים להיות בוגרי תואר ראשון עם ממוצע של 83 לפחות. הנתיב השני הוא מגיסטר ללא מחקר ותזה, ואליו יכולים להתקבל בוגרי תואר ראשון עם ממוצע של 75 לפחות. יש פה ניואנסים קטנים של האם אתם בוגרי אווירונוטיקה וחלל או בוגרי פקולטות אחרות, והאם אתם בוגרי הנדסה או באתם מתואר תלת שנתי, אז בוגרים שהם לא מהפקולטה נדרשים להשלמות. אני לא אפרוט את זה, אבל האינפורמציה נמצאת פה, ואם תרצו אנחנו נדבר על ההשלמות בהמשך. סיימנו עם המאסטר, עכשיו אנחנו מעוניינים בדוקטורט. קבלה לדוקטורט מותנית בסיום לימודי מגיסטר בציונים מצוינים. אתם צריכים למצוא מנחה, להגיש נושא מחקר, וישנו עוד איזשהו שלב של רעיון קבלה שאחריו אתם מתקבלים ומתחילים בלימודים. דוקטורט במסלול ישיר מיועד לסופר סופר חכמים, שהתחילו את לימודי הדוקטורט או את לימודי המאסטר, עשו סמסטר אחד ויחד עם המנחה שלהם גילו שיש פה פוטנציאל להמשיך את המחקר לא רק למאסטר אלא גם לדוקטורט, אז יש לנו גם ערוץ שכזה. בואו נפרוט מה יש במגיסטר למדעים, MSc, אני מניחה שזה עיקר העניין שלנו. אז MSc, כמו שאמרנו, זה מסלול שמשלב קורסים ומחקר. הוא מתאים לבוגרי הנדסה או פיזיקה, אבל בואו נגיד שאתם בוגרי הנדסה, תואר 4 שנתי. מפה והלאה אתם תידרשו ללמוד קורסים בהיקף של 20 נקודות, לערוך מחקר עם מנחה ולהגיש חיבור בסופו. משך ההשתלמות, אז יש לנו פה התפצלות בעלילה. אתם יכולים ללמוד או כמשתלמים פנימיים, ואז אתם תהיו מלגאים, אז פנימיים ומלגאים כרגע הם מילים נרדפות. זה אומר שאתם מקדישים את מלוא הזמן שלכם למחקר בפקולטה, ואז משך ההשתלמות היא שנתיים, 4 סמסטרים. ערוץ האחר זה משתלמים חיצוניים, אתם בוחרים לעבוד איפשהו, אבל אתם עדיין מעוניינים לבוא ולעשות מחקר לתואר מגיסטר. אתם נקראים משתלמים חיצוניים, ואז נומינלית יש לכם 4 שנים, 8 סמסטרים להשלים את כל הדרישות. בואו נדבר כלכלה, מלגות. אנחנו לא מקבלים משכורת כשאנחנו מלגאים, אנחנו מקבלים מלגה. מלגה היא אחרת מבחינת המיסוי, היא אחרת ממשכורת. אז כמה מלגות אנחנו נקבל ומה השווי שלהם? סטודנט במסלול MSc
אחרי שהגיש נושא מחקר, ויש פה כוכבית קטנה שאומרת שאתם נדרשים למצוא מנחה ולהגיש נושא מחקר 3 חודשים אחרי שהתחלתם בתוכנית, אז אנחנו שם, אחרי נושא מחקר, אתם מקבלים 5 מנות מלגה, שהשווי של מנת מלגה הוא סדר גודל של 1,000 שקל לחודש. זה הבסיס. בנוסף, המנחה יכול לתמוך על ידי תוספת של מנות מלגה, ובנוסף, יש לנו מנות נוספות שהן מלגות הצטיינות. יש מנגנון של מלגות הצטיינות שניתן על ידי בית ספר לתארים מתקדמים בטכניון, ויש מנגנון של מלגות הצטיינות שהפקולטה נותנת. בכל מקרה, אתם יכולים להגיע עד ל7 מנות מלגה. בנוסף, נציין שכשאתם מלגאים אצלנו, אז אנחנו נשמח מאוד אם אתם תתרגלו בפקולטה. זה נותן לכם אפשרות להשתלב לא רק באספקט המחקרי, אלא גם באספקט ההוראתי, שהוא מעניין מאוד, והוא חלק מהחוויה הכללית של ללמוד לתואר גבוה. הערוץ האחר הוא מגיסטר להנדסה, שכמו שאמרנו, זהו מגיסטר ללא עבודת מחקר, זה מסלול שעיקרו קורסים, ואם אתם בוגרי תואר 4-שנתי, אז אתם נדרשים ללמוד 40 נקודות, שמתוכם אתם בכל זאת עושים איזשהו מחקרון, פרויקט, והוא בהיקף של 6 נקודות. משך ההשתלמות נומינלית הוא 8 סמסטרים, והערוץ הזה מיועד רק למשתלמים חיצוניים, כלומר אין מלגות במסלול של אמי. מה שכן נגיד, בגלל דרישות הקבלה השונות, אולי כרגע אתם לא מתאימים או לא יכולים להתקבל למסלול MSc, אבל יש אפיק מעבר, אתם יכולים להתחיל כ-ME ולמצטיינים לעבור ל-MSc. אוקיי, אז אמרנו סיימנו עם המגיסטר ועכשיו אנחנו רוצים להירשם למסלול ל-PhD, דוקטור לפילוסופיה. מסלול ל-PhD הוא מסלול מחקרי, מדובר פה על מחקר בהיקף רחב שאמור בסופו של דבר להוביל לעבודה חדשנית, ללמוד משהו חדש על העולם שלנו. סטודנטים נדרשים ללמוד 9 נקודות. 11 חודשים אל תוך המחקר ישנה בחינת מועמדות, עברתם אותה בהצלחה, משם אתם ממשיכים במחקר, עד ההשלמה המוצלחת שלו בבחינה הסופית ובהגשת החיבור לפני כן. משך ההשתלמות, 7.5 סמסטרים, קצת יותר מה זה, 3.5 שנים למשתלמים פנימיים, ו6 שנים, 12 סמסטרים למשתלמים חיצוניים. אם אתם משתלמים פנימיים, אתם תקבלו לפחות 6 מנות מלגה לחודש, זה הבסיס, לפני תוספות מהמנחה ומלגות הצטיינות, ושווי מלגה הוא פה לפניכם, הוא גבוה יותר משווי המלגה למגיסטר. וכמובן, גם לסטודנטים לדוקטורט יש אפשרות לתרגל בפקולטה, ואנחנו נשמח מאוד שתעשו את זה. אוקיי, רצנו מהר, שכנעתי אתכם, איך נרשמים? למגיסטר הרישום מתבטא באופן מקוון דרך אתר בית ספר. ההתחלה של הלימודים היא 2 פעמים בשנה, בסמסטר חורף ובסמסטר אביב, ובשביל זה אתם צריכים להירשם עד סוף יולי או דצמבר בהתאמה. אם כי לצורך סידור המלגות שלנו, שאנחנו נדע שאנחנו יכולים לתמוך בכם, ועוד יותר לצורך מעונות, כדאי שתרשמו כמה שיותר מוקדם. דמי הרשמה פה לפניכם, ואם אתם רוצים ללמוד לדוקטורט, אפשר להתחיל ללמוד בכל עת. טוב, זו האינפורמציה בקצרה. כמו שאמר הדיקן, אנחנו פקולטה קטנה, הדלת שלנו פתוחה, של כולנו, תבואו, דברו איתנו, תשאלו אותנו. גברת יהודית גרינברג, שאתם תפגשו אותה היום בהמשך הערב, היא רכזת תארים מתקדמים, והיא הכתובת שלכם לכל שאלה באשר היא עכשיו, וכשתתחילו ללמוד, וגם אחרי התואר. הפרטים שלי פה, ואם אתם רוצים לדעת פרטים יותר ספציפיים על משרות שפתוחות כרגע בפקולטה ואיזה חברי סגל מציעים מה, אז בבקשה תיגשו לדף שלנו של לימודים גבוהים באתר הפקולטה, ויש שם אינפורמציה שמתעדכנת מעת לעת על משרות פנויות. אוקיי, זו האינפורמציה שהייתה לי אליכם.
אני מקווה שאספתם שאלות כדי שנוכל לדבר על זה אחר כך. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה כך, מגוון נושא המחקר והחוקרים בפקולטה שלנו הוא גדול. היה קשה לבחור מי יבוא להציג פה. בחרנו לבקש מחמשת חברי הסגל הצעירים בפקולטה לבוא ולהציג בשתי דקות, שלושה שקפים את המחקרים שלהם. אז זה מה שעומד עכשיו לפנינו. והראשון הוא דוקטור מיכאל קרפ, החוקר הכי טרי. זו אפליה חמורה למבוגרים. בבקשה. לא שומעים. דקה אחת, אנחנו כבר מתחילים. אוקיי. שלום לכולם, שמי מיכאל קרפ, אני חבר סגל בפקולטה מאוקטובר 2020, והמעבדה שלי נקראת המעבדה לחקר תופעות פיזיקליות בזרימה. ובמעבדה אנחנו משלבים בעצם תיאוריה וחישובים בשביל להסביר תופעות מורכבות בזרימה, ואם תגיעו למעבדה שלי תעשו דברים, מגוון הדברים שאתם רואים כאן. אז למשל יש לנו כאן מידול של מבנים קוהרנטיים בזרימה, מעבר לטורבולנציה כאן, אי יציבויות של סילון אלכוהולי. בעצם מנסים להבין איך הזרימה מאבדת את התמידיות שלה ומתחילה להיות מחזורית בזמן ואחר כך טורבולנטית. כאן אתם יכולים לראות דחייה של ניתוק, וגם כאן מבנים קוהרנטיים בזרימה טורבולנטית סמוכה לקיר. ובעצם הרעיון הוא להשתמש בכלים חישוביים כדי לחקור תופעות פיזיקליות בזרימה ולמדל אותם באמצעות כמה אלמנטים פשוטים. אז דוגמה אחת, אפשר לראות בשקף הבא. כאן אתם רואים מעבר לטורבולנציה בשכבת גבול סגי קולית. הזרימה בעצם הולכת משמאל לימין. והמשטח האפור כאן הוא גל אלם שפוגע בשכבת הגבול, מייצר ניתוק זרימה ומעורר מעבר לטורבולנציה. הצבעים כאן הם מייצגים את החימום האווירודינמי שקורה בבעיה, ורואים כאן שהזרימה נשברת לאט לאט מסקלות גדולות יותר לסקלות קטנות יותר. ואנחנו מנסים להבין ולאפיין את כל התופעות במהלך המעבר הזה. אז אם תרצו לשמוע עוד, אתם מוזמנים לפנות. תודה רבה. Shalom lekulam, my name is Pavel Galich, and in my research group we deal with wave propagation phenomena in solids and structures, and in particular we deal with acoustic of phononic crystals, also non-Hermitian acoustics, which is part of acoustics where we try to develop the materials with asymmetric acoustic properties. One of those you can see on this slide. Also, we're trying to understand the connection between elastic instabilities and wave propagation, and also
to understand the influence of magnetic or electric field on the elastic waves in the magnetoactive or electroactive polymers. So what are the acoustico-phononic crystals? Phononic crystals are metamaterials, meta, which means they don't exist in nature, with periodic geometries and or materials, basically material properties such as density or elastic moduli, which are periodic in this kind of materials. And the purpose of these materials is to modulate the propagation of acoustic mechanical waves or phonons. That's why we call them phononic crystals. And that can lead to a variety of interesting wave physics phenomena. And phononic crystals have numerous scale-independent applications. So the equations are the same, but we're not limited to the scale in our problems. And application can range from the seismic damping, like hertz frequencies, up to the thermal insulation, to the terahertz frequencies. And the phononic crystals can be building blocks for the waveguides, clocks, hyperlensing diodes, etc. And in my research group, we focus specifically on the audible frequencies and ultrasound, but we are not limited to that applications. So if you are interested in theoretical or experimental research in the field of acoustic metamaterials, you're welcome to apply and just email to me, Pavel Galich, a single PDF containing the your CV, contact of two references and copy of your transcript. And also, you can schedule a Zoom appointment or stop by my office, Aeronautics 102, for informal inquiries. Thank you very much, and apply. Hello, everyone. My name is Alexandros Terzis, and my research is in the broad areas of thermofluids and interfacial phenomena. In particular, we conduct experiments to study interface-driven processes in multiphase media and over a wide range of time and length scales. But why do we do that? So the motivation behind our research activities is that interfacial thermofluids are almost everywhere. They appear in a variety of biological systems, for example, bone deformation and tumor growth, environmental systems with soil water evaporation and water uptake in plants, energy systems with fuel cells and physics of buildings, and of course, aerospace systems, where typical examples include noise reduction and ultra-efficient propulsion systems and thermal management. So based on a number of applications, the research activities of our lab can be divided in four different areas. Droplet dynamics, where we study the flow domain of a droplet impacting on a heated surfaces. So here is a typical example of thermal atomization, or of a droplet that impacts a thin liquid film, where we often see this beautiful splashing phenomena because of crown instabilities. A second research direction is flow and transport in porous media, where we use fluorescent microscopy and microfluidic models in order to study fundamentals of multiphase flow in porous media. And in particular, we want to see how different liquid phases are moving inside the pores of the porous medium. A third direction is applied and fundamental thermofluids. So here you can see a typical example of a vertical takeoff landing aircraft, where we studied the flow domain of an impingement jet exposed in a crossflow. So here we conduct optical laser-based diagnostics and wall heat transfer measurements to study the coupling between near-wall vertical structure and convective heat transfer augmentation. And lastly,
we recently initiated research activities related to metal organic frameworks. So metal organic frameworks are nanoadsorbent materials that have great potential to support a carbon neutral energy cycle. So these research activities lie at the intersection of material science, chemistry and engineering. And here you can see a typical example of fluidization of metal organic frameworks, where the splashing zone is characterized by complex, unsteady, multi-phase phenomena. So thank you very much and see you soon. Hi, I'm Joe Lefkowitz. This is my lab, the Combustion and Diagnostics Lab. You can see my group members here on a trip that we took to Hula. What we do in our lab is the combination of combustion and advanced diagnostics in order to look deeper into the phenomena of mostly ignition, but also of fuel transfer. So here I have several examples of ignition events that we study in our lab. You can see here the ignition of a flowing methane air mixture at very high pulse repetition frequencies. And we're tracking this with imaging at 50,000 frames per second using the overlap of two different types of imaging techniques, Schlieren and Plif, in order to get insight into what's going on. Another example of work we do in our lab is scramjet ignition. And here you can see a scramjet with a Mach 2 flow field coming from right to left. And you can see the ignition event developing, again, with imaging at tens of thousands of times per second. Understanding what happens in the ignition process is critical to being able to enable future aerospace technologies, such as hypersonic engines, which are considered the next stage in flight. Another area that we work on here in my lab is plasma chemistry for fuel conversion. Plasma chemistry gives us the ability to tailor chemical reactions in order to produce differences in fuels which are better for engines to use and enable green energy and green fuels. In this case here, we're using ammonia. Ammonia is a very common household chemical, but if we can convert it into a useful mixture of hydrogen and ozone in addition to the parent fuel using a plasma reactor, we're able to tailor the properties of that fuel in order to reduce its ignition delay times and thus make it useful for combustion engines. Then the output of such an engine would just be nitrogen and water. So by using these technologies and new methods in the intersection between plasma and combustion chemistry, and coupling that with advanced diagnostics, we're able to try new fuels or new engine types which before were not possible. So if any of this research is interesting to you, I really hope that you reach out and join our group. Thanks. שלום, ברוכים באים. שמי אוקסנה סטלנוב. המעבדה שלי עוסקת באווירקוסטיקה ואווירודינמיקה בלתי תמידית. פה אתם רואים תמונה של כלי שטס באוויר, ומתחת לכלי הזה יש מערך של מיקרופונים שבעצם שומע מה שקורה על הקרקע. אני בוגרת הנדסת מכונות בכל התארים שלי. לאחר מכן הייתי בסאות'המפטון, ב-Airbus Noise Technology Center, והמשכתי לאוניברסיטת ברלין תחת מלגת מארי קיורי, וב-2017 הצטרפתי לטכניון. בפקולטה אני עוסקת בתחום שהוא מולטי-דיסציפלינרי, שהוא בעצם על גבול של אקוסטיקה, אווירודינמיקה בלתי תמידית, ובקרת זרימה בקרת רעש. אני מקימה בפקולטה מנהרת רוח שקיטה. זהו מתקן מאוד מאוד מיוחד שמאפשר בעצם לבצע מדידות אקוסטיות בתנאים של מנהרת רוח על מנת לתכנן את הדור הבא של כלים ומטוסים שיהיו שקיטים ויעילים.
זהו בעצם מתקן דואלי שמאפשר לתפקד גם כחדר שקט וגם כמנרח רוח שקטה. מתקן מאוד מאוד גדול, מדובר למעשה במעבדה שבשבילה בונים בניין בין שלוש קומות. אנחנו עוסקים בתחומים שקשורים, כמו שאמרתי, על הגבול של אווירודינמיקה ואווירקוסטיקה בלתי תמידית. אנחנו מדברים על מדחפים, רחפנים, על תכנון של הדור הבא של פרופילים, וחקירה של בעצם השאלה שהיא מאוד מאוד חשובה בשבילנו. איך נוצרים גלי קול באינטראקציה עם גופים, ואם אנחנו יכולים לתכנן את כלי טייס של הדור הבא, שהוא גם יעיל וגם שקט. ואם הצלחתי לגרום לכם להתעניין, אתם מוזמנים להגיע, לשאול, וכמובן, ליצור קשר. מצפה לראות אתכם בפקולטה. תודה רבה. מטר ומסכות, בבקשה. טוב, חזרנו. אחרי ששמענו קצת על לימודים לתארים מתקדמים, הכרתם מעט מנושא המחקר וחברי הסגל שלנו. יש איתנו עכשיו עוד דוגמית מהצוות, ואנחנו נשמח לענות לשאלות ותשובות שלכם. אז החשובה מכל, נמצאת איתנו הגברת. היא צוחקת עליי שזה הורג את כל ההקדמות. הגברת יהודית גרינברג, רכזת תארים מתקדמים בפקולטה, ואיך אמרנו, היא הכתובת שלכם לכל שאלה. והמשתלמים, נחום אייזן, הוא משתלם לתואר דוקטור במסלול המיוחד, הוא יכול לדבר על זה, בהנחיית פרופסור אלון גני בתחום מענה, ודוד קסטניאדה משתלם לתואר דוקטור גם הוא, בהנחיית פרופסור בני נתן בתחום השריפה. דוד הוא משתלם חיצוני, הוא לומד תוך כדי השירות הצבאי, וגם בזום נמצא איתנו, אני מקווה שנמצא איתנו, אביב פריאל, משתלם לתואר מגיסטר בהנחיית פרופסור דן זלזו בתחום הבקרה, שיערוך ותורת הגרפים. אביב התחיל את הדרך שלו כמשתלם חיצוני, תוך כדי עבודה בפרויקט בראשית, והיום הוא משתלם פנימי. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם המשתלמים שלנו, נתחיל איתך. נחום, אתה יכול לספר לנו קצת על עצמך והמחקר? אני שומרת את זה. אתה צריך את זה פה, ואני אחזיק את זה. אז אוקיי, אז המחקר שלי הוא באמת קצת לא באווירונאוטיקה הקלאסי, הוא בעצם עוסק... ככה. אוקיי, הוא עוסק במחקר של מערכות הנעה לכלי שיט תת-ימיים מאוד מהירים, אבל כל העקרונות הפיזיקליים לקוחים מתוך הלימודים בפקולטה, והמחקר שלי, אני מאוד נהנם במחקר, והוא... זוכה סך הכל להתעניינות מצד גם גורמים בארץ וגם בצורה בינלאומית, ונשמח להרחיב אם יש שאלות. דוד, בבקשה. טוב, אז ערב טוב לכולם. אני עושה מחקר בעזרת פרופסור בני נתן ופרופסור ג'ו לפקוביץ' בתחום הנעה רקטית, יותר לכיוון של חומרים היפרגולים, שזה חומרים שנוגעים אחד בשני והם ניצתים. עכשיו, המחקר הוא יותר תיאורטי, כי אני סטודנט חיצוני, ובעצם אנחנו ממדלים את כל התהליך הזה של ההצתה, מהרגע שיש לי עודף מסוים, עודף אחר, נוגעים אחד בשני ויש הצתה, ויש הרבה מאוד תהליכים שקורים במהלך כל התהליך ההצתה. אנחנו ממדלים את זה, וכמובן זה באמת המשך של משהו שעשיתי במהלך תואר שני. אז יש גם איזושהי התקדמות ממה שעשיתי כשהייתי סטודנט פנימי, עכשיו קיצוני, חיצוני ושירות צבאי. אם יש גם שאלות, אני אשמח כמובן לענות. טוב, אתם לא רואים, אבל יש לנו אנשים טובים בצד השני של המצלמה, והם יוכלו לעזור לנו עם אביב פריאל גם נמצא איתנו בזום, ולא, אביב פריאל לא נמצא איתנו בזום. אוקיי, אז אנחנו פתוחים לשאלות שלכם. זה עוד פעם בעזרתם של האנשים הטובים מהצד השני של המצלמה. לא?
לא. עושים לי סימנים פה של רגע, רגע, לחכות. אז אתם יודעים מה, אז בינתיים, בזמן שאנחנו מחכים, שאלה שהכינותי מראש למשתלמים שלנו, איך בוחרים מנחה? טוב, זאת שאלה קשה. אולי קשה מכולם, לפי הלב. לא, אבל גם לפי הלב. אני הלכתי ונפגשתי עם כמה חברי סגל בפקולטה, וביקשתי מהם שיספרו לי קצת על, באמת ירחיבו, כמו שאתם ראיתם פה את חברי הסגל, שהציגו בפניכם את נושא המחקר שלהם, שירחיבו לי קצת על מה הפרויקטים שכיום יש להם במעבדה, איפה אני יכול להשתלב, באיזה, מה הם מציעים לי כאפשרות למחקר, ובסופו של דבר, האמת היא שהנושא המקורי שפרופסור גני הציע לי, כשאני באתי אליו בתחילת הדוקטורט, היה מעט שונה, אבל הוא גם היה קשור להנאה תת-ימית, אבל מזווית אחרת, ותוך כדי תנועה במחקר בעצם התקדמנו לכיוון הזה, וזה מאוד מצא חן בעיניי הנושא, מצא חן בעיניי המנחה, וככה בחרתי אותו, להיות המנחה שלי. אוקיי, אני גם אענה על זה. הכל אני חושב שזה מתחיל במהלך תואר ראשון. אנחנו, כל אחד מתחבר לתחום מסוים, והדרך הראשונה זה לקחת את הסטפ הזה קדימה, ללכת לדבר עם מנחה. להם יש הרבה מאוד נושאים, יש להם הרבה מאוד ידע, אתם יכולים להגיד להם במה אתם מתעניינים בעיקרון, מה אתם הייתם רוצים לעשות, ואז גם לפי זה אתם בוחרים בסוף מנחה, יש כמה מנחים גם שמתעסקים בתחומים דומים, אתם יכולים לבחור, וזה תמיד מכוון באמת מה שאתם רוצים לעשות, לאיפה, מה שאתם רוצים ללמוד, למה שאתם רוצים באמת להתמקצע בו. אז ככה בוחרים מנחה, לפי ההתמקצות שלו וגם מה אתם רוצים לעשות. טוב, אז הנה, אני רואה כבר שהשאלה שיש לנו מהקהל זה שאלה על זאת שיודעת לענות על הכל. האם יש אפשרות להשלים MSc אחרי סיום ME? יהודית, בבקשה. אז שלום. האמת שאני עניתי על השאלה הזאת כבר בצ'אט, אם מישהו רוצה לראות את התשובה המורחבת. בעיקרון, אין מסלול שממשיך מ-ME את הפרק הייחודי הזה של השלמת התזה. מה שכן יש לנו זה מסלול שנקרא מחקר גישוש, והוא מיועד לאפשר לכאלה שעברו, שלמדו לימודים במסלול ללא תזה, ובכל זאת מעוניינים להשלים את העניין הזה, שההתנסות המחקרית שלהם לקראת לימודי דוקטורט. זה מסלול מאוד מאוד ייחודי, ואני מציעה למי שמתעניין ליצור איתי קשר ישירות, אני אתן קצת יותר פרטים לגבי זה. תודה יהודית. נחום, אתה לומד במסלול מיוחד. דיברתי על כל המסלולים חוץ מאשר על מסלול מיוחד. נשמע מסתורי כזה, תספר לנו על מסלול מיוחד. אוקיי, אז המסלול המיוחד הוא איזשהו נגזרת של המסלול הישיר. ההבדל העיקרי בין מסלול ישיר למסלול מיוחד זה שמסלול ישיר מתחילים כסטודנט מן המניין לתואר שני, ואז בעצם מבקשים לעבור למסלול מיוחד, בהינתן כמובן עמידה בדרישות. ולעומת זאת במסלול המיוחד זה מסלול שמתאים למי שסיים תואר ראשון, והוא עומד בדרישות, הוא יכול להתחיל ישירות בעצם במסלול המיוחד, שזה בעצם סוג של מסלול ישיר לדוקטורט. יהודית, את רוצה להוסיף משהו על זה? אני רוצה להחמיא לך ולספר שהמסלול המיוחד מיועד באמת ליחידי סגולה ולכאלה שההישגים שלהם בתואר הראשון מאוד טובים, וגם הם מגלים איזושהי יכולת להחזיק מחקר לתואר דוקטור כבר מהתואר הראשון. אוקיי, אולי עוד שאלה, אנחנו תכף נחליף את המיקרופונות, עוד שאלה אלייך, אני רק קצת נגעתי בעניין של סטודנטים שבאו מפקולטות אחרות ומה הם צריכים מבחינת השלמות, אז אולי זה הזמן להרחיב על זה. סטודנטים שמגיעים מפקולטות אחרות, אנחנו בוחנים בעצם כל מקרה לגופו, משום שיש למשל סטודנטים שמגיעים אלינו מהנדסת מכונות, ואז הרקע שלהם לפעמים חופף, לפעמים דומה מאוד למה שאנחנו מלמדים אצלנו בתואר הראשון בפקולטה. סטודנטים שמגיעים מפקולטות אחרות, שוב, לצורך העניין זה תלוי מאוד באיזה מחקר הם בוחרים, לפעמים הרקע שהם מגיעים איתו מספיק והשלמות שנדרשות הן לא מאוד רחבות, לפעמים הסטודנט נדרש בהשלמות, כל זה כמובן יחד עם, מתייעצים יחד עם המנחה וקובעים לסטודנטים
תוכנית שתתאים להם ותשלים את כל הרקע שחסר. לכן זה שמישהו מגיע עם רקע שהוא לא אווירנאוטי, שלא ירתיע אתכם, אנחנו יודעים לעבוד עם זה, אנחנו אוהבים סטודנטים שמגיעים מפקולטות אחרות, אתם מגוונים אותנו, אתם מרעננים, בואו בשמחה, אנחנו נשלים כל מה שצריך. תודה יהודית, הייתה לנו פה שאלה בינתיים על תחום האסטרונוטיקה והחלל. אז אני אגיד ככה, קודם כל, יש אצלנו חברי סגל, שניים, שלושה, שמתעסקים בתחום הלוויינות והחלל, בתחום ההנאה בחלל. כמו שאתם בטוח יודעים, לפני יומיים, ביום שני, שוגר פרויקט סמסון, שלושה לוויינים לחלל, ושמענו שהיום היה איתם קשר. אף אחד מאיתנו פה לא יכול להציע לכם נושא מחקר בתחום החלל. אני סיפרתי לכם על המחקרים שלי, אווירו, אלסטיות, אין אווירו בחלל. כך שאנחנו לא יכולים לדבר ספציפית על מחקרים בתחום החלל. אבל מה שכן, כמו שהצעתי, תיכנסו לדף שלנו באתר הפקולטה, שמפורט בדיוק את כל המחקרים והopen position. אתם יכולים גם למצוא את חברי הסגל שמתעסקים בתחום החלל, פרופסור פיני גורפילד. תפנו אליהם, כולנו נשמח לענות, וגם הוא ואחרים ודאי ישמחו לספר על מחקרים ומשרות פתוחות כרגע בתחום של אסטרונוטיקה וחלל. עוד שאלות? אין לנו, סיימנו עם השאלות. באיזה שלב, זאת שאלה בשבילך. אוקיי, אז למי ששאל באיזה שלב בוחרים את המנחה, עדיף להגיע כשכבר יש כיוון מסוים. כשאתם ממלאים את ערכת הרישום, אתם נדרשים לציין באיזה תחום אתם מתעניינים. ברגע שאתם מציינים את התחום הזה, אנחנו ממנים לכם מנחה הראי, מהתחום שציינתם, והוא ילווה אתכם וינחה קצת בבחירת הקורסים. כמובן שככל שתגיעו בשלים יותר, ממוקדים יותר, זה יהיה יעיל יותר. אם תדעו עם מי אתם רוצים לעבוד ותתחילו לעשות את המפגשים הראשונים והגישושים, ככל שתמצאו מנחה מוקדם יותר, המחקר יתנהל בצורה חלקה ויעילה ותקחו את הקורסים הרלוונטיים למחקר שלכם. באופן עקרוני, אם מישהו נתקל באיזושהי בעיה, אני מציעה לפנות אליי, מישהו שלא מוצא מנחה, רוצה תחום ולא בטוח מי יקבל אותו בתחום הזה, אני מציעה לפנות אליי, אני אעזור לעשות את השידוך. בדרך כלל זה עובד מצוין, אז תפנו אליי. נראה שיש פה עוד שאלה שאת יכולה לענות עליה, איך לומדים תוך כדי צבא. ובכן, המפתח הוא... יש בעצם שתי נקודות עקרוניות. אחד, צריך להבין שמשלבים פה שתי מערכות שהן לא בהכרח מתחשבות זו בזו. כלומר, כל אחד מזהה את הצרכים שלו ואינטרסים שלו, ומעמיד אותם לפני המערכת השנייה. חשוב מאוד לקבל אישור מהצבא ליציאה מהלימודים. חשוב מאוד להגן את הזמנים ואת הפניות ללימודים. ובסך הכל, אתם משתתפים במפגש של פקולטה שלדעתי מכילה את מספר העתודאים הגבוה ביותר ומספר החיילים הגבוה ביותר בטכניון. אנחנו מאוד מאוד באים לקראתכם, תוך כדי זה שאנחנו לא מתפשרים על הרמה האקדמית, אבל בהחלט אנחנו עושים כל מה שאפשר כדי שתצלחו את התקופה הזאת בצורה טובה. אני חושבת שאתה יכול לספר קצת על הלימודים. כן, אני אספר גם קצת. אוקיי, אז... כמו שאמרנו בהתחלה, אני כרגע גם בשירות צבאי. צריך לדעת לשלב. קודם כל, יש תוכניות למי שלומד תואר שני, יש תוכניות בצבא, שיש זמן מסוים שאפשר ללכת ללימודים, להשתלב בלימודים. יש גם כל מיני מלגות לתודעים שכרגע נמצאים בשירות חובה, כדי להגיע וללמוד גם תואר מתקדם. ברור שבהתחלה זה לא פשוט, כן? זה לא פשוט לשלב מערכת צבאית ולשלב גם את הלימודים. אבל אני אתקרב לזה, אבל בסוף, תוך דווקא זמן מאוד קצר, לומדים איך להתמודד עם זה, לומדים איך לנהל באמת את הזמן, ולדעת שיש לנו גם לעשות את זה, גם לעשות את זה.
ובסוף מצליחים. אני מכיר הרבה מאוד אנשים, עתודאים, גם אווירונאוטים וגם מפקולטות אחרות, שלומדים גם תואר מתקדם בזמן השירות הצבאי, ומצליחים ועושים את זה. זה לא פשוט, אבל אפשר לעשות את זה בלי בעיה. טוב, השאלה הבאה היא שאלה שאנחנו קצת מחליפים פה, מגלגלים פה עיניים ומתלבטים איך לענות עליה, אם אנחנו נוכל לפרט על מסלול שמשלב הנדסת מערכות. אז אני אגיד שאני לא בטוחה למה הכוונה, אבל יש אצלנו חבר סגל, פרופסור יהודי לויץ', שתחום העיסוק שלו קשור להנדסת מערכות, ואפשר לפנות ישירות אליו ולהתעניין בנושא מחקר שקשורים בהנדסת מערכות. יש גם את פרופסור יוסי בן אשר, שגם הוא, לחשו לי באוזניה שאין לי, שגם העיסוק שלו בתחום של הנדסת מערכות. אז אם לזה התכוונתם, אז שוב, הפנייה היא צריכה להיות ישירות לחברי הסגל שמתעסקים בתחום, והם כבר יציעו נושא מחקר אפשריים בתחום. רגע, שנייה, בפתק הקטן, יש לי פתק קטנטן פה. האם אפשר לשלב בין עבודה ולימודים, האם אפשר לבחור נושא לתזה שקשור למה שעוסקים בו במקום העבודה? אז בוא נגיד, זה די דומה לשאלה של שילוב צבא ולימודים. זה לא מהפשוטים ביותר. אם אתם יכולים להקדיש את הזמן ולבוא ולהיות סטודנטים פנימיים, מלגאים, זה קל יותר ואולי אפילו הולך בהנאה יותר, אבל כל אחד והשיקולים שלו, אם אין ברירה או אתם רוצים מאוד להמשיך במקום העבודה ולהרחיב את הידיעות שלכם ולבוא להשתלם לתואר גבוה, זה אפשרי. צריך למצוא את הדרך למתג ולהקצות את הזמן. מאוד חשוב שתהיה תמיכה של מקום העבודה. אני חושבת שאנחנו אפילו דורשים את זה, נכון? אישור של מקום העבודה, שיקצה לכם את החצי יום לפחות, או יום בשבוע, לבוא וללמוד קורסים, או לבוא ולהיות עסוקים במחקר. אם נושא המחקר הוא כזה שמעניין את מקום העבודה, אם אפשר למצוא חבר סגל שיכול לתמוך בנושא מחקר שמעניין את מקום העבודה, אז כמובן שזה אפילו עוד יותר תומך בעשייה הזו. איך אנחנו? עם שאלות? כמה שנים זה לוקח עם צבא? אוקיי, אז תראו, התשובה היא במה שדיברנו עליו קודם. יש מספר סמסטרים נומינלי למשתלם חיצוני, וזה לא משנה אם הוא חיצוני בצבא או חיצוני במקום עבודה. וזה 4 שנים, נכון? 8 סמסטרים. למשתלם חיצוני. אז זה המספר הנומינלי. אם נדרש, אז ישנן הערכות, אנחנו נסחבים לפעמים להערכות, גם לעבר ממה שהיינו רוצים, אבל תתכננו על זה, על 4 שנים, איתנו ובצבא או בעבודה. זה הזמן שלנו להיפרד. אוקיי, בסדר. אז תודה רבה. תודה רבה לכולם, כל האנשים שאתם לא רואים, אבל שהיו איתנו פה היום, ולאנשים שנמצאים איתנו פה. תודה לכם שבצעתם את הזמן להיות איתנו, וכמובן שאנחנו כולנו פתוחים להיפגש איתכם, לענות על שאלות, ומאוד מאוד מקווים לראות אתכם איתנו בהמשך. ביי, ערב טוב. תודה רבה.